אז היי לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ פלייז גיימס. אז אני ממש מצטערת שהמון זמן לא העליתי לכם סרטון. כבר שבועיים שלא העליתי שום סרטון ואני ממש מצטערת. אבל זה בגלל שלא היה לי כל כך רעיונות ולא חשבתי כל כך מה לעשות. וגם לא היה לי כל כך זמן, אבל באמת עכשיו מצאתי יותר זמן. אל תדאגו, ואם אתם תאהבו את הסרטון הזה, תצפו בו עד הסוף, ואם באמת אהבתם אותו, אז אני מבקשת שתתנו לייק, ואתם יכולים לכתוב בתגובות מה הסרטון הבא שתרצו שאני אעשה. אז תשכחו גם ללחוץ לכפתור הסאבסקרייב ולצלצל בפעמון. אנחנו מתחילים, ועכשיו אני אגיד לכם מה אנחנו עושים בסרטון הזה. טוב, אז היום בסרטון אני עומדת לשחק משחק שלא יודעת כמה מכירים, הוא לא משחק כזה מוכר, נראה לי, אבל בטוח יש פה שמכירים כאילו. אני לא קפץ לי סרטון, בוא נגיד ככה, שמישהו שמשחק במשחק הזה, אבל אולי יש, כנראה שיש ופשוט לא ראיתי. אז אני עומדת לשחק במשחק שאני תכף אראה לכם אותו, אז תשארו ממש כאן. זה משחק שהוא מעביר את הזמן מאוד, הוא טיפה מרגיז לפעמים, אבל באמת אתם תראו אותו ואני עומדת לשחק איתכם, אני עומדת לשחק אותו איתכם, ביחד איתכם, אז יאללה, קדימה, בואו נתחיל לשחק. טוב, אז אני עומדת לשחק במשחק פינגרס. אני לא יודעת כמה מכירים אותו באמת, אבל מי שלא, אז אני טיפה אסביר. אוקיי, אז פינגרס זה משחק שבעצם יש לך מפלצות בתור מכשולים, ואתה פשוט צריך לגרור באצבע. אני תכף אראה לכם ולהתחמק מהם, אני אראה לכם ואתם כבר תבינו. אז בואו נתחיל. תראו, אתם מבינים? כאילו צריכים להתחמק מהמפלצות, וזה לפעמים ממש מרגיז. כן, בתור משחק ראשון, אני השיא שלי דרך אגב פה זה 1423, שאפשר להגיע להרבה יותר, אבל זה באמת קשה יותר מה שאתם חושבים. באמת תנסו להוריד פינגרס, באמת תראו, צריכים לשחק בזה, לצבור יכולות. וואי. וצוברים יכולות ומצליחים, אבל זה לוקח זמן. במשחק הראשון הגעתי לאיזה 100, ותראו אותי עכשיו. צריכים להבין גם איך, הנה, רק אמרתי, צריכים להבין גם איך עוברים מכשולים, וזה. אז באמת צוברים ידע וזה, וכל אלה. קיבלתי עכשיו מדליית זהב, שעשיתי 23 מדליית זהב. אני אגיד לכם מה זה, שכאילו מדליית ארד זה הכי פחות טוב, אחר כך כסף זה כאילו סבבה כזה, אחר כך זהב, ואז יהלום שזה הכי טוב. עסקתי הכי הרבה כסף, כמו שאתם רואים, מדליות כסף, 41, וכל השאר כאילו פחות. מקום שני זה ארד, ומקום שלישי זהב, ואז מקום אחרון יהלום, שזה די הגיוני, למרות שהייתי אומרת שמקום אחד ארד, מקום שני כסף זה יותר הגיוני, אבל בסדר, זה ככה יצא. וכן, אז בואו נשחק עוד, ותראו אותי גם, אתם תצברו את הידע של איך לעבור מכשולים. עכשיו, אם יש משהו מאוד חשוב פה, אתם לא יכולים להוריד את האצבע. ראיתם מה קרה? כל המסך נהיה אדום. אז כן, פשוט נפסלתי שהורדתי את האצבע, אז גם אסור להוריד את האצבע. האצבע חייבת תמיד להיות על המסך, אז אם אתם מגיעים ממש לסכומים גבוהים, שלא תעזו להוריד את האצבע, אבל כן, בסופו של דבר, לא יודעת, אם אתה עכשיו ב10,000, בסופו של דבר אז צריך להפסיק את המשחק, כי כן. טוב, אז אני במצב רוח טוב, אבל בדרך כלל המשחק הזה מאוד מכעיס אותי. וכן, אז נפסלים פה באמת בקלות, תלוי ברמה שלך. צריכים ממש לצבור פה יכולות ומיומנות, ממש צריכים לדעת איך לעבור אחרת במכשולים. נגיד
וואי וואי וואי, לא לא לא. רואים, נפסלתי. והנה עכשיו קיבלתי מדליית כסף, או מדליית כסף, כאילו שאין לי מספיק. ונמשיך במשחק. ואתם, זה יכול גם, אני אצא לכם מאוד להוריד את המשחק, זה משחק שבאמת מעביר את הזמן. וכן, אני באמת לא אצא לכם להוריד אותו, תחפשו פינגרס. וזה באמת משחק שאחלה, באמת, מעביר את הזמן, לא יודעת כמה הוא מוכר, ויכול להיות שלא הכרתם אותו לפני, אבל אם הכרתם אותו לפני, תכתבו לי בתגובות, הכרתי את המשחק הזה לפנייך, לא את הכרת לי אותו, וכן, הייתה לי פה פשלה כזאת מקודם, אז תכתבו אם הכרתם את המשחק הזה לפניי, או שעכשיו אני הכרתי לכם, ואני באמת גם מענה לתגובות, כן. ושיהיה לכם בהצלחה, אם אתם באמת תורידו את זה, אז שיהיה לכם בהצלחה, ושתגיעו לסכומים גבוהים יותר ממני. ואתם יכולים גם לכתוב פה בתגובות בסרטון הזה לאן, וואי, עשיתי טעות איך שנכנסתי דרך אלה, לא נכנסתי טוב, ועוד כסף, כי חושב שלא. באמת כמה משחקים אחרונים, כי זה לוקח טיפה זמן. אם אתם רואים את המשחק ויש לכם איזה שאלה עליו או משהו כזה, אתם גם יכולים לרשום בתגובות. כל שאלה אתם יכולים לרשום בתגובות, אל תשכחו. אם יש לכם איזה משחק שאתם רוצים שאני אשחק, או משהו מסוים שאתם רוצים לעשות באיזשהו משחק מסוים, כאילו איזה משהו מסוים שאתם רוצים שאני אעשה באיזשהו משחק מסוים, אז תגידו לי. הנה פה זה המשהו שנפסלתי מקודם. מי שלא הבין, המשולשים הכחולים האלה הם בעצם רודפים אחריך, כאילו סוג של, איך אני אסביר את זה? עוקבים אחריך וזזים כאילו לפי איך שאתה זז, אבל זה אפשרי לעבור אותם, זה פשוט קורה מעצמו. פשוט הדבר הזה קורה לבד. פה צריכים להיות מהירים מאוד, אבל זהירים מאוד כדי לא להתנגש בטעות. ואם יש לכם, אוקיי, ואם יש לכם שאלות לגבי המשחק או לגבי כל דבר, יכולים לרשום בתגובות, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב וללחוץ על הפעמון, לצלצל בו אם אפשר, ולא לשכוח לתת לייק ולכתוב בתגובות מה המשחק הבא שאתם רוצים שאני אשחק. כמובן שקיבלתי זהב, ובאמת אני אשחק משחק מול אחרון, כי לא רוצה שהסרטון הזה יהיה יותר מדי ארוך בשבילכם, לכל האלה שאוהבים סרטונים קצרים. ובאמת, אם אהבתם את הסרטון עד עכשיו והגעתם עד לפה, תכתבו אצבע. סבבה? תכתבו אצבע. אז אם הגעתם עד לפה, תכתבו אצבע. לא לשכוח. והנה עוד משולש כחול. ובאמת, אני מאחלת בהצלחה לכל מי שבאמת משחק בזה, או שאומר, סבבה, אני אתחיל לשחק. אוקיי. אז זה היה המשחק האחרון, באמת מקווה שנהנתם מהסרטון. ואם נהנתם, תנו לייק, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב, תצלצלו בפעמון, תרשמו בתגובות מה המשחק הבא שתרצו שאני אשחק, ובאמת אני אשחק בו, או שאלות שאתם רוצים לשאול, אני אענה. או סתם דברים שאתם רוצים להגיד, גם לזה אני אענה. וטוב, יאללה ביי, ונפגש בסרטון הבא. ביי! Play games, vamos la med, play games, play games, תירשמו לערוץ